הצער יפה, הצער יפה, את מתוק, את מתוק, הצער יפה אחי. נכון, בדיוק. לה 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 אין אפשר, אין אפשר, זה יהיה זה פשוט כבר מחר. כי לה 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 כי לה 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 אתה רוצה? כי לה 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 למה אתה מחכה? צריכים סרט. כי לה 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 כי לה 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 אין אפשר, אין אפשר, זה יהיה זה פשוט כמוך. אין אפשר ובג'יפ שעבר סגו בחורים כי נגמר. אין אפשר, אין אפשר, זה יהיה זה פשוט מחר. בובי, בובי, אנה, אנה, אבא, אבא, אבא בבא, אנה נה נה נה, אנה נה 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 נה, אנה נה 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 נה, מי חמודה? אנה, מי חמודה? אנה, בננה, אנה, אנה מתוקה. עכשיו אני אנסה להפוך אותה, נראה? כן, עכשיו?